הזכות לטיפול רפואי במחיר סביר והגיוני נראית לנו מובנת מאליה. כך גם יכולתנו לסייע לבן הזוג בתקופת מחלה. אבל המקרה של לילה רנם מהכפר זומר חושף שזכות בסיסית זו אינה ניתנת לכולם. بعدين احنا من ناحيه صحيه كمان زوجي نخي بتقادم من التامين الوطني معاش بسيط جدا بعتبروه غير متزوج رغم انه في عقد زواج فهذا غير معترف فيه كونه ما في هويه اسرائيليه ثاني اني بالنسبه لي ما بسمحوا لي بقياده سياره كونه جوزي نخي فهالشيء صعب يعني انه ما بقود سياره نتامل انه يعطونا شويه من القانون يسمحوا لنا بقياده السيارات على السنه الجديده لا يصير الشيء ابسط بدرجه اولا انا ما عنديش اولاد فواجهت مشكله طبيه اني انا جيت ازرع طلبوا مني مبلغ مكلف جدا فما قدرتش בישראל נמצאים כ-20,000 פלסטינים חסרי מעמד, רבות הן נשים פלסטיניות שנישאו לאזרח ישראלי. הנשים שנותרו ללא גישה לשירותי בריאות ורווחה היו במרכזו של הכנס מעמד לא בריא, שדן באפשרויות לתיקון המצב. אחת הנשים העידה ברעיון שבחודשים האחרונים בהיריון שלי בביתי הייתי מרגישה כאבים אבל לא יכולתי ללכת לביקור רופא. אז פשוט לא הלכתי. אישה אחרת, חולת סכרת למשל העידה שבהתחלה היא הלכה ורכשה ביטוח בריאות פרטי, היא לא יכלה לתחזק את זה כי זה מאוד יקר כלכלית. אני אנחנו طبعا מליינים משקל, بس هالشيء ما بيوقفنا ولانه بنضلنا. انا 10 سنين لحصلت على الاقامه بترك كل الابواب لاوصل. בארגון רופאים לזכויות אדם דרשו לנתק את הקשר בין מעמד אזרחי לזכויות חברתיות וביקשו ששרי הרווחה והבריאות יפעילו את סמכותם ויאמצו מודל של תושבות חברתית לעשרות אלפי אנשים, הגברים והמשפחות נפגעי חוק האזרחות.